טוב, בלית ברירה זה חלק ב', כי נכנסה שיחה וזה ננתק אותנו. שהוא זה שעשה, נתן למחקר. אז אם אני שואל שאלה, אתה אומר לו, הולך עכשיו, החם חפש אותך בנרות, תופס אותך, הורג אותך. קודם כל, מה השם, ריבונו של עולם, מה אתה שולח את אליהו? דבר שני, אתה רוצה להוריד גשם, תוריד גשם. בשביל מה עכשיו אליהו צריך ללכת לאחיו? הוא רק יראה אותו, יגיד לו, הנה, אתה מחפש אותך כבר חודשים. אבל איך קוראים לזה, את החום הזה, את ה... הוא הפה שעשר. שעשר על הגשם. אם הוא יראה אותו, הוא יבוא אליו, הוא יראה אליו, ואז ירד, ויגיד לו, הנה, בא המטר, ויהיה כאילו שהוא זה שנתן... מסכים. מה, קודם תגידו לי, מה הרווח, מה אני מרוויח מזה שיהיה לי עכשיו פה הפה שעשר או הפה שיתיר? מה הרווח בזה? מה אני רוצה להשיג בזה? זה עניין של סמכות וכבוד. כמו, אתם יודעים, בחינוך של ילדים. אבא, הוא רוצה כאילו שהוא ייתן כבוד לאחאב. לא הבנתי למה דווקא לאחאב, הרי אחאב. איפה נמצא? מה את אומרת? עוד פעם תגידי, מה זאת אומרת? תגידי עוד פעם מה שאת אומרת, מה? למה אלוהים שלח אותו לאחאב? מה זה עניין של כבוד? הוא הלך כאילו להגיד לו, בואי נאו, שאתה מכבד אותי, שאתה חוטף מריקות, לא הבנתי. הרי הוא, זוכרת כמה פרקים קודם למדנו, פרק קודם למדנו, שהוא אמר לאחאב, אחאב הרי צחק עליו, אליהו, לפני כולם, באמצע הזכרה, באמצע השבעה, על חיל בית האלי, אמר לו, סתם, אנחנו עובדים עבודה זרה ויש גשם, אלוהים אמר שאם יהיה עבודה זרה לא יהיה גשם, הנה, יש גשם. אמר לו, ככה, וואלה, אני אומר לך עכשיו מילים שלי לזכור, אין גשם. ובאותו נהיה גשם, לא, הפסיק הגשם, נהיה בצורת. אז יש כלל שאומר, הפה שאסר הוא הפה שיתיר. זאת אומרת, הילדה באה לבקש ללכת לאיזה מקום מסוים. האמא לא מסכימה, מה היא עושה? הולכת לאבא. מניפולציה, ילדים אלופים בזה. אבא חכם אומר לה, מה אמא אמרה? הפה שאסר אמר לך, לא, הוא רק יגיד כן. א' ב' בחינוך. אבא אומר, לא, אמא לא יכולה להגיד כן. אמא אמרה, לא, אבא לא יכול להגיד כן. זה דבר ברור וידוע. גם נהל טוב שמורה אוסר, המנהל לא מתיר, אלא אם כן, הוא אומר למנהל, אני אדבר, לפעמים יש טענה צודקת, אתם איתי, רבותיי, לפעמים יש טענה צודקת של תלמיד, אז הוא לא יכול, אסור למורה, למנהל, להגיד לתלמיד, אתה יודע מה, זה בסדר, תלך, אני אדבר עם הוא, לא, שמע מה שהוא אומר, תגיד לו, אני אבדוק את זה, לך למורה, תגיד מה שאתה רוצה, אתה יכול לחייב אותו, שחייב אותו, אבל שזה יבוא מהמורה, זהו, למה? הוא כל יומיים יבוא אליך. המורה כבר לא בשבילו, בעיניו לא שווה שום דבר. הפה שעשר הוא הפה שיתיר. זה עניין של כבוד וסמכות. זה דבר ראשון. המצודת דוד אומר, למה לשלוח את אליהו ולא פשוט להוריד כבר גשם? כדי שאחיו יראה אותו, יבין, בוא נה, מי זה עצר את הגשם? הוא. מי יכול לפתוח להוריד את הגשם? הוא. מה יגיד לו? יבקש ממנו, תוריד גשם. מה יבצר פה? שהמלך שכל הזמן מחפש את אליהו להזיק לו, בסוף הוא יהיה נזקק לו. ואז הוא יכול להגיד לו אולי בדרך כזו או אחרת, אבל הוא יבקש ממנו להוריד גשם. לא תהיה מרירה. כדי שאליהו יהיה זה שמוריד את הגשם. אז רבותיי, ככה גם כל עסק נכון מתנהל. איך בית שמושתת על אדני חוכמה, ככה צריך להתנהל. יש אחד, דבר אחד לדור ולא שני דברים לדור. אין שני מלאכים, שולטים, חתר אחד. אי אפשר, אי אפשר, זה לא עובד ככה. יש מנכ״ל אחד, זה הכל. אז לכן, למרות שהקדוש ברוך הוא יכול להוריד, אבל הוא שולח את אליהו לא בשביל להעניש אותו, כדי שאליהו זה שאסר, הוא זה שיגיד אוקיי, בסדר. ביתה. שימו לב שהקדוש ברוך הוא אומר, לך אראה לאחיו ואתנה מה? מה? מה ההבדל בין מטר לגשם? קודם כל זה שפה יותר טוב. מטר זה מה יותר חזק? גשם או מטר? מטר. של מה צריך מטר? תן גשם. זה שאור הם אומרים. למה מטר? יבש, חסר הרבה מים, אין זמן לגשם טפטופים. צריך מטר לקרוע את האדמה. צריך שיטפונות. שימו לב, הכל פה? הכל פה עכשיו. עוד דבר, הקדוש ברוך הוא שולח את אליהו הנביא, הוא אומר לו, תדע לך, זו הזדמנות להחזיר את העם בתשובה. היהודים, זה הטבע שלהם.
אתה מושך אותו עד הקצה. אתם רוצים שנפעיל פה את המעבר קצת? יעיף את היתושים. נורא. עובד. לא, לא עובד. יש פה כפתור? רבון, יש פה כפתור, סובב אותו. עובד, עובד. הוא לא עובד. עובד? אז תגביר, תן לו עוד אחד. עוצמה חזקה, הם יכולים לעוף. לא, לא, תן לו עוד אחד. עוד אחד, כן. יופי. זה יעיף את היתושים. טוב, סליחה, מכילה. תדעו לכם, אליהו, אתה נמצא עכשיו במקום לא קבל עם ועדה. אתה נמצא במקום מרוחק. זה הזמן ללכת להחזיר את העם בתשובה. כשהם על הקצה מבחינת מבחינה הנפשית שלהם, הם כבר על סף מוות. שעם ישראל ויזעקו אל השם בצר להם ומצוקותיהם אצלם. ברגע, אתם יודעים שהעם ישראל בסוף בשעת צרה מתאחדים. אמרו, זה הזדמנות להכות בפטיש בעודו חם. טוב, אליהו אומר, השם אמר לי ללכת, אני הולך. אבל אחד יתפוס אותך, יהרוג אותך, מאבז אותך כבר הרבה זמן. מה עושה אליהו פסוק ב'? שמעון תקרא. וילך אליהו להיראות אל אחאב והרעב חזק בשומרון. יפה. וילך אליהו. עכשיו, מה העבודה של אליהו? מה הוא צריך ללכת? הוא צריך ללכת לדבר אל אחאב? להראות את עצמו. זה הכל. השם אמר לו, הראה. וילך אליהו להיראות. יש מסיבה, להבדיל כן, אני באתי לראות ולהיראות. לא צריך לדבר, לא צריך יותר מדי. אליהו יש לו תפקיד, אתה צריך להיות שם. אל תדע כבר, כדור שלג הזה יתגלגל. הוא יגיע לאן שהוא. וילך אליהו להיראות אל אחאב, והרעב חזק בשומרון. עכשיו, הרעב היה כל כך חזק בשומרון, שתכף תראו מה. מה שעשה המלך זה דבר מאוד מוזר. לא ראיתי דבר כזה בהיסטוריה, בתנך בכלל דבר כזה. תכף אתם תראו. ויקרא אחאב אל עובדיהו. מי זה היה עובדיהו? היה נביא. שמעניין שירגה את כל הנביאים, ועובדיהו הזה נשאר בחיים. לא עוד, יש לו גם תפקיד. תפקיד, מסתמן מזכורת. איזבל, אשתו של אחאב, הרגה את כל מי שמצא מהרבנים, החכמים, נביאים, כולם. זה עובדיהו הזה... לקח 100, החביא 50 במערה אחת, 50 במערה שנייה, מספק להם מצרכים שלא נמצאים בשוק. קצת מים ולחם, והם חיים, הם לא מתים. עכשיו, זה לא בן אדם אחד, שתיים, 50. מסתם, הוא לקח מהארמון באיזושהי צורה. הצליח להחיות אותם, נביא. הוא היה מתלמידיו, אנחנו יודעים עליו, הוא היה מתלמידיו של אליהו. ויקרא אחאב אל עובדיהו, אשר על הבית. מה זה אשר על הבית? יש תפקידים, יש שר האוצר, יש שם. על הבית, ראיתי על זה כמה וכמה פירושים. ראיתי שמביאים שאחאב הבין שיש פה עונש לו, הוא לא טיפש. הוא יודע שהוא מתעסק עם הקדוש ברוך הוא מפסיד. מה הוא אמר? אני אביא רב שיהיה לידי, יעשה לי מזל טוב. ואם הרב איתי, הקדוש ברוך הוא מחזיק את העונש אצלו. לקח צדיק, כמו עובדיהו, שיהיה לו מזל. עכשיו, מצד שני, הוא מחזיק אותו אצלו, אבל הוא הרעב ממשיך. אבל הפסוק מעיד על עובדיהו משהו אחר. אחאב היה לו ספק קצת. הוא אומר, רגע, הבאתי את עובדיהו, לא התפטרתי מהסיפור הזה של הרעב, בצורת. דברים לא מתפתחים לכיוונים שאני מחכה להם. ויקרא אחאב אל עובדיהו אשר על הבית, ועובדיהו, הפסוק אומר, היה ירא את אדוני מאוד. הפסוק מעיד עליו, זה לא שאין גשם בגלל שעובדיה הוא לא צדיק. בסדר, אחאב עשה צעד נכון, הוא באמת מקרב איזה רב חשוב שיהיה לידו, זה דבר טוב, זה התחלה מצוינת. אבל יש לעתים שגם הרב הכי גדול לא יועיל לכם. והנביא הכי גדול יכול לקחת את ירמיהו, לא יועיל, אם אתם לא שומעים, לא שווים מתשובה, שום דבר לא יכול להועיל. למה צריך לכתוב לי, ועובדיה הנביא ירא את אדוני מאוד. אחאב אמר לו, קח אותו, שתהיה לו ברכה בבית. אז כאילו הבת קול, לא, כאילו, אומר המדרש, יצאה בת קול והכריזה שהייתה לעובדיהו יראה, אבל מי שאשם בחוסר מים בכל הצרות זה אחאב, זה לא בגלל הצדיק שהבאת. אל תפיל את התיק על הצדיק. יש כאלה שרוצים לעשות את זה בכוונה, הוא אומר, תראה מה זה, אני אשם. הנה, הצדיק אצלי, ושום דבר לא עוזר.
אז הכתוב מעיד עליו, הנביא מעיד עליו, והאיש ירא מאוד. עכשיו, במה זה נבחן שהוא ירא? אתם יודעים שאדם עושה חסד, אז יש אדם שהוא בעל יכולת. הוא עושה חסד. זה לאו דווקא מעיד על יראת שמיים. גם אדם שאין לו יראת שמיים יכול לעשות חסד. זה דבר? זה דבר שהוא מתיישב על הלב. זה דבר שאפשר להבין אותו. זה לא צריך הרבה שכל בשביל זה. יש לב, רגש, מספיק. יש הרבה גויים שעושים חסד. לאו דווקא מיראת שמיים. אתה יודע איפה אדם נבחן, החסד שלו אמיתי? נכון שעושים באמת זה חסד אמיתי. כאשר בלתי אפשרי כמעט בכלל לעשות חסד. אתה בכל זאת משתדל, יוצא מגדרך לעשות חסד, אם אתה מעוט יכולת, או יש צו שאסור, או סכנה, אתה בכל זאת עושה, פה נבחנת יראת השמיים שלך. עובדיה, בדיוק, מה הוא עשה? לא מספיק שהוא מחלקל 100 נביאים, לא אחד, לא שתיים. במערות, הוא צריך ללכת בשקט שאף אחד לא ידע. הוא עובד אצל המלך, ומתגנב, מי יודע מתי, בשביל לתת להם אוכל. פה נבחנה יראת השמיים האמיתית שלו. לכן הפסוק הבא אומר, קודם כל אומר, היה ירא את אדוני מאוד, ומיד, והיה בכית איזבל את נביאי אדוני, ויקח עובדיהו, מהנביאים, ויחביאם 50 איש במערה, וחלקלם לחם ומים. כן, מה רצית לשאול? רצית לשאול משהו, משה? אוקיי, משה, רצית לשאול משהו? כן. בעד אנחנו למדים, יש לו? שאבי עובדיהו היה גר אדומי. לא, אני לא רוצה. אני תכף, אני אגיע בהמשך, יש סברה כזו. אומרים שהוא היה, הוא עובד אדום הגיתי, זה הוא. יש סברה כזו שהוא זה הוא היה. יש כמה וכמה דמויות שיש מחלוקת לגביהם בתנ״ך, מי הם היו? מחלוקת פרשנית. לא, רגע, אני אקום מפה. לא, פשוט שימי על הרצפה, ספרי, מחילה. זה נכנס לנשימה. מורי ורבותיי, שימו לב, בזכות החסד הגדול שעשה עובדיהו הנביא, שהיה כמעט בלתי אפשרי לעשות, אומרים רבותינו שהוא זכה לנבואה. פסוק ד' ויהי באחרית איזבל את נביאי אדוני ויקח עובדיהו מהנביאים ויחביאם 50 איש במערה וכלכלם לחם ומים. מידת החסד, כן, זה הנושא של השיעור שלנו, מה הקשר בין חסד ליראת שמיים. מידת החסד, תדעו לכם, תלויה ביראת שמיים. איך אני יודע? אנחנו רואים את זה בתהילים, בתהילים קוף ג' י' ז'. כתוב, וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יראיו. אצל מי הקדוש ברוך הוא מחשיב חסד ברמה הכי גבוהה? מי שיש לו יראת שמיים. יראת שמיים גם כמובן שמביאה לחסד. המלבי"ם אומר, זו הייתה זכות גדולה מאוד לעובדיה, אני לא אקרא לכם מפאת קוצר הזמן, רק אסכם לכם. זו הייתה זכות גדולה לעובדיה שבשעת סכנה יחביא את מי? שהמלכה מבקשת ומחפשת להרוג. הסגן שלה יושב לידה, היא כל יום קבלת רשימות איפה נמצאים כאלה ואחרים, והורקת אותם, והוא מחביא. הוא כאילו משתף איתה פעולה, והוא מחזיק רבנים, מחזיק נביאים. עובדיה, איך הוא עצמו ניצל? עובדיהו. איך הוא ניצל? בגלל שהציל אחרים. רבותינו לימדו את זה מידה כנגד מידה. אתה הצלת אחרים, אתה תנצל. מעין נחוניה חופר שחין ומערות? כן. נכון? כן? לכן זה הדעה. הלאה, בית, נמשיך עוד פסוק אחד. שימו לב, ויאמר אחאב אל עובדיהו, שימו לב לאיזה, אני אקרא לכם עכשיו פסוק, תסבירו לי אותו. במה מדובר? אני לא יודע אם זה פטנט שהרפואה מדברת עליו, אבל אני עשיתי את זה פעם אחת בפוקס. פשוט היה לי עקיצה של יתוש, לקחתי אלכוהול. מרחתי אלכוהול. בתוך פחות מחמש דקות אין שום דבר. הציטון, אוקיי. זה עובד. אני מבקש מכולם להסתכל על פסוק ה'.
ויומר אחיו אל עובדיהו. אחיו המלך קורא לעובדיהו הנביא הצדיק ירא השם. כמה כבר בכל התנ"ך מעידים עליהם שהם יראים את השם מאוד. הנה זה מגיע. הוא אומר לו, תשמע, תגידו לי מה הוא אומר לו. אחיו, עובדיהו עומד מולו, הוא אומר לו את הדברים הבאים, תסבירו לי מה הוא אומר לו. אומר אחיו המלך לעובדיהו, לך בארץ אל כל מעייני המים ואל כל הנחלים, אולי נמצא חציר ונחיה סוס ופרד, ולא נחרית מהבהמה, ויחלקו להם את הארץ לעבור בה. אחיו הלך בדרך אחד לבדו, ועובדיהו הלך בדרך אחד לבדו. מה הולך פה? מה זה הפסוק הזה? הם חילקו ביניהם את, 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 את המטלה. מטלה, מה היה מטלה? במקום ששניהם ילכו לאותו מקום. זה כבר עבר, ואתה רואה מה זה ראית? אז המטלה הייתה למצוא מקום שיש חציר ומים כדי שהחיות יוכלו לאכול. מלך ישראל קורא לנביא, בוא נקרא לזה, בשביל לסבר את האוזן, לרב הראשי, כן, בלי קשר לרב יצחק יוסף, הגאון, הרב הגאון הרב יצחק יוסף שליטה, אומר לו, תשמע, ביבי, להבדיל, קורא לרב יצחק יוסף, אומר לו, בוא נחפש אוכל. אתה, לך צפונה, אני אלך דרומה, ונפגש פה בעוד 5-6 שעות, נראה מה מצאנו. תגיד לי, מה הולך פה? זה לא שמע לכם מוזר? מה מוזר פה? שאלו אותי שאלה על זה. איפה כל ה... איפה מי? איפה כל העבדים? המלך? המלך צריך להגיד... מה הולך? תנו לי תשובה, תנו לי סברה טובה. השאלה מובנת, איפה המעבדים של המלך? מה אתה מטריח את הרב הראשי? ביבי, עזוב את הבן אדם. כמו שאמרת קודם, הוא צריך אותו כדי שאלוהים לא יפגע בו. הצלחה אחרים, אבל הוא לא הולך איתו. לא. הוא אומר, אם אתה ימין ואשמיל, אם אתה שמיל וימינה. תעשה לי טובה שלא שתהיה את זה בטעות, אני אתן את זה שלום. אני רוצה להראות לקדוש ברוך הוא שהוא עושה משהו, לא יודע. שילך יחד עם העבדים, שחרר את העבדים שלנו. שאלה טובה, נכון? זה הטריד אותי. הסתכלתי במפרשים, ומצאתי תשובה במעם לועז. שהוא בעצמו שואל את השאלה, למה שהלך עבדים לחפש והלך חכם בעצמו, אומר, תדעו לכם, שבאותם ימים, הרעב היה כל כך כבד, שאם מישהו היה מוצא משהו, מה היה עושה? לא מגלה, לוקח לעצמו ומשפחתו לא שומע, לא מלך, ולדין ולדיין. אמר המלך, אני לא סומך על אף אחד, שצדיק ככה נשאר לי פה. רק אני והוא נלך, אולי נחיה משהו. אי אפשר לסמוך על אנשים הכי מקורבים אליו, רק על הרב הראשי. זהו, זה מה נשאר לו. עכשיו, גם אחיו לא מאשים את האנשים, הוא מבין לאיזה מצב הם הגיעו. הוא יודע, הוא פרקטי. אני אשלח אנשים, יאכלו ושגלו למשפחה שלהם. והלך עלינו. לכן, כל הסיפור הזה שצריכים זה רק למצוא, שימו לב, חציר שלא ימותו הבהמות. איזה מצב הגענו, השם ירחם. יא בבית. היום אנחנו חיים בעולם כל כך טוב. שפע. מה זה שפע שהם לא חלמו בדור ההוא? אין, לא צריך אפילו את הכנרת היום. יש התפלת מים. ירדה, עלתה, קו האדום, שמענו איזה כתבה, קראנו, לא זוכר מה זה היה, שכבר אין צורך, יש התפלת מים. הרוב המים שמגיעים היום לישראל מהתפלה. אז למה ממשיכים ללחיץ אותנו עם הכנרת? זה חשוב שיהיה לנו, שזה לא ייבש. אז בואי נשאל אותך שאלה. נגיד, מה אני אמור לעשות עם המידע הזה? הכנרת ירדה מתחת לקו האדום, מה אני אמור לעשות עם זה? תפסיק לשתות. לצמצם את הבזבוזים. אבל זה לא מגיע מהכנרת כבר, זה הכל מההתפלה. וחוץ מזה אומרים לי, תבזבז כמה שאתה רוצה. אני מתפיל מים, ים התיכון, כמה שאתה רוצה. למה אתם כל יום להלחיץ? אתם יודעים? אם מישהו יפתח ערוץ... ישראל מספר אחת בעולם. חבר'ה, אם מישהו יפתח ערוץ, כן, מספר אחת בעולם. אנחנו יוצאים לאפריקה. גם בנושא הממטרות, גם בנושא... אז למה כל כך יקר המים בישראל? כן, שאלה טובה. בארץ, כשמעלים, מאוד קשה להוריד. אפילו עם הדלק. מורידים, מעלים, מה זה סימפוזיון, 3 ימים, יורד. זאת אומרת, יורד, מיד עולה. תדעי לכם, מישהו יפתח ערוץ לחדשות טובות, הוא יקרוס תוך חודש. מי זה מעניין חדשות טובות?
העולים באו, זה לא מעניין. הם צריכים משהו להלחיץ כל הזמן. אין משהו, הקו האדום, מתחת לגב. תעזבו אותנו בשקט. כל הזמן חדשות רעות ומתוחנים את זה. אם אין חדשות רעות, השלום בארץ, שלא יהיה, מבלי מחוץ לארץ. ומי שלא בארץ... שעה, כמעט 40 דקות, רק על ההרווי. בארץ, שומעים על ההרווי. מספיק ללחיץ את האנשים. כמה טלפונים שקיבלנו, אמרתי להם, ריבונו של עולם, זה פלורידה. לא, זה עושה דרכו, ומפסיקו, מלחיצים כל העולם. בלי זה לא עושים כסף. מה זה? זה לא מעניין, חדשות מעניינות. פסוק אחרון להיום. ולא... פסוק... מה? יש לנו פשוט חצי עוד שיום. בקיצור, אחיו המלך סומך רק על עובדיה, הוא אומר לו, ולא נחריט מהבהמה. מה פירוש ולא נחריט מהבהמה? יש פה קצת לשון מוזרה. הוא אומר, בוא נביא חציר שהבהמות לא ימותו. משהו פה מוזר בלשון הזאת. בואו נלך לחפש אוכל כדי שהבהמות לא ימותו. אלו, מה עם האנשים? אז מה זה לא נחית מהבהמה? אז יהיה אוכל. כנראה היה אוכל לאנשים. חלב לתינוקות. תנו לי סברה טובה ככה, מה העניינת? חלב לתינוקות בסדר, אמא יכולה לתת אולי, אבל מה אתה דואג עכשיו לבהמות? תדאג לאנשים. מי יותר חשוב? אם החבר אומר, בוא נדאג שיהיה אוכל לילדים, בוא נדאג לאנשים, לחברים שלי, לשבט, לעם ישראל, כלום, הוא אומר בהמה. הוא נחיה סוס ופרד, ולא נחריט מהבהמה. זה מה שמעניין אותך, הבהמות. זה גם חשוב. מה יותר חשוב? אז למה הוא לא אומר בני אדם? תדעו לכם, החב הזה הוא חכם, הוא לא טיפש. תכלית העבורה, זה חשוב בשביל לשלוט בממשלה, תכלית העבורה, הכל דברים נכונים. אני רוצה משהו קצת יותר חזק. תדעו לכם, החב הזה לא פרייר. אני אתן לכם מה יסיים, מזה אתם תזכרו. המדרש אומר, מה? הפרות היו עובדות את האדמה. אין מה לעבוד, אין זרעים, שום דבר לא גדל. עכשיו אתה מדבר על הצלת חיים. אתה אומר, בוא נדאג לבהמות. תדאג לאנשים, לילדים, מה קרה לך? במדרש בראשית רבה, פרק למד ג' פסוק א', מספר סיפור מאוד מפורסם, הזכרנו אותו לא פעם. היה פעם מלך חזק ואדיר, גוי בשם אלכסנדר מוקדון. אתם יודעים שאלכסנדר זה שם יהודי? לא. הוא הפך להיות שם יהודי, אבל מה, הוא התקבל זכות רבי יהושע, נכון? הוא רצה לשים פסל, בסוף אמרנו נעשה את השם שלך, בקיצור נדון בזה פעם אחרת איך זה הפך להיות שם יהודי. אבל אלכסנדר הזה, מוקדון, הגיע לאיזה מדינה, מדינת קציה, לא יודע איפה זה, זה משהו באפריקה נראה לי. הביאו לפניו לחם, הוא בא יושב, פתחו שולחן בשטח, באו הנציגים, שמו לו על השולחן לחם מזהב, מגש מזהב, לחמניות נראות כמו זהב, הכל מזהב. אמר להם, תגידו, וכי לזהבכם אני צריך? כאילו, זלזל, אמרתי, אני אראה להם שאני באתי בשביל הזהב. אמרו לו, זה מה באת? מה, אין לך אוכל מאיפה שאתה גר? הוא סתם, מה באת לזהב? אמר, לא, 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 אני באתי ללמוד איך אתם דנים דינים. הוא היה בן נוח. אחד משבע מצוות בני נוח זה להקים בתי דין ומשפט, שיהיה סדר בעולם. הוא היה מלך מאוד חכם, הוא אהב חוכמה, הוא העריך חוכמה. טוב, ישב בדין, והמעשה ידוע, מדרש מביא, שבא אדם ושני אנשים באו לפני השופט, לפני המלך. עכשיו המלך קציה יושב, אלכסנדר מוקדון פה, הוא רואה איך מתנהלים עניינים. ואז הוא שומע דיון שהוא מימיו לא שמע, אחד המוזרים בהיסטוריה. ושניהם כועסים, רוצים להרביץ אחד לשני. מה קרה? האדם הראשון בא ואומר לו, תשמע, אני קניתי שדה, שטח, שילמתי, אני חופר, אני מוצא מטמון. אז הוא אומר לו, נו, אז הוא אומר, אני, אדוני, אני קניתי אדמה, לא קניתי מטמון, לא שלי, שיקח את הכסף שלו. הוא אומר לו, תשמע, אני לא ידעתי שזה קיים, אני מכרתי לך את האדמה, מה שבפנים זה שלך. זה אומר לא רוצה, זה אומר תיקח, זה אומר... הוא יסתם לא מבין מה, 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 על מה הם מתווכחים פה? זה מחמדים אחד לשני. יותר מדי, מה הולך פה? תשמעו, זה אנשים שכנראה פחדו מגזל.
אתם יודעים שבן נוח על שווה פרוטה זה חייב מיטה. בכל אופן, הם פחדו מגזל. אמר לו, אתה יודע מה, אתה בעל שקנית את השדה, נכון? יש לך בת? בת כמה היא? 17. אתה יש לך בן, כמה בן 20? תראו אם זה, זה. ראו, בדקו נחמד, שידוך, בקיצור נהיה שלהם, נגמר הסיפור. סתובב לאלכסנדר, הוא אומר לו, נו, מה אתה אומר על הדין שדנתי? איך זה בסדר? מצא לך בעיניך? איך הייתם דנים אצלכם? אמר לו, אצלי? אמר לו, דבר כזה. אמר לו, נותן לו שתי סתירות, מוריד לשניהם את הראש, לוקח גם את השדה, גם את הזה, מטרידים אותי עם שאלות כאלה, הכל אני לוקח. אז זה מין דבר זה. אמר לו, מלך קציה, תגיד לי, יש לכם בהמות איפה שאתה חי? כן. הוא אומר לו, יש לך סוסים? פרד? עזים? פרות? אמר לו, כן. אמר לו, מזל, אם לא, גשם טיפה אחת לא יורד לכם. תדע לך, מרוב שאתם כאלה צדיקים, כל הזכות שלכם שיגשם בזכות הבהמות. על זה נאמר, אדם ובהמה תושיע השם. למה לפעמים האנשים מרוב חטאים, אין להם זכויות. כתוש בחוף רמרחם על הבהמה, בשביל הבהמה מוריד את הגשם. עכשיו בואו נחזור לאחיו, מה זה קשור אלינו? אחיו החכם הזה, למה הוא דואג לבהמות? כי הוא יודע, הוא יש לו זכויות? לא. העם שלו עובד עבודה זורה או לא? אז הוא יודע, הוא יהיה לך חכם. הוא אומר, בוא נביא דיוק, הבהמות יצילו אותי. שזה הולך חפש להציל את הבהמה, ככה אומרים רבותינו. מלשון אדם ובהמה תושיע אדוני. הבנתם? לפעמים אדם חי בזכות מישהו אחר, הוא לא יודע. בזכות בהמה, תראו לאיזה דרגה הם הגיעו. שהבהמה הייתה בדרגה מעליהם. שהשם ישמע את התחינה שלה, ישמע את הגעייה שלה ויציל אותה. שבשביל הבהמה בוא נחיה אותה, שיהיה לנו גשם בזכותה. הוא כבר הבין שלא, הוא כבר אין זכויות. קיצורו של עניין, אנחנו נעצור כאן. הגענו לתחתית של התחתית, בפסוק ה', שבו כבר אין זכויות, ונשארו רק בהמות. והשם הולך להוריד גשם, תודה לאל. מה רבותיי, אנחנו נסיים את השיעור שלנו, גרגלנו בקודש בשלוש דקות האחרונות, אני אעשה זה יותר קצר מפעם שעברה. בספר חובת הלבבות, כן, למדנו היום שיש קשר אדוק בין חסד ליראת שמיים. הרבה אנשים מרגישים שהם בעלי חסד. הרבה אנשים. שהם בעלי חסד. אני עוזר, עזרתי, כשבא אליי אני עוזר, כשיש מצב אני תמיד מתנדב, אבל זה בסדר, לפעמים זה המצפון שלך. לפעמים זה הרגע שאתה מקבל על זה שכר, זה בסדר. אתה רוצה לבחון את עצמך, מתי החסד שלך הוא חסד אמיתי, זה ייבחן ביחד עם יראת שמיים. שבזכות, תחזק את יראת השמיים שלך, אתה תיתן חסד גם במצבים הכי קשים. גם אתה תחלק כמו אלמנה, זוכרים את האלמנה שלא היה לה מה לאכול, והיא חלקה עם זה, היא עשה חסד מלאה, אבל היא קיבלה ברכה גדולה מאוד מזו. עד כדי כך שהבן שלה אחיה. השם עושה לנו מבחנים כל יום. שמעת משהו, היית משהו, אתה מעביר ככה, בסדר. השם יראה לך, אתה רציתי להוריד לך שפע. למה לא? אתה תראה הרבה תחנות בחיים שהשם יכל להוריד לך שפע, אבל אתה בידיים שלך הרסת. למה לא אמרת? מה זה לא אמרתי? שלחתי לך. שלא שמעת? לא דיברו בבית כנסת? הרב לא אמר בשיעור? לא זה בביקש ממך? לא זה בא לך הביתה? לא פתחת לו את זה אפילו מים? לא הכנסת לדת? לא! כן, הדברים הקטנים האלה שבא לך ודופק בדלת, אתה לא מכניס אותו אפילו כוס מים, אתה לא מציע לו. יש מצבים כאלה. זה מבחנים שהשם עושה לנו כל יום, כל הזמן. ואלו התחנות שהוא רוצה להוריד שפע, אבל אתה הורס בידיים שלך. שאלה, כן. אמרת שהאלמנה קיבלה מתנה, היא עזרה את אליהו. כן. מה היה מתנה? קודם כל היא קיבלה אני יודעת. קד הקמח ופח השמן. ודבר שני, שהבן שלה נפטר. למה זה היה צריך אותו? זה מתנה? בטח, אני אגיד לך, כן, אני אגיד לך למה. לפעמים הקדוש ברוך הוא מוריד ילד מסוים במשפחה מסוימת, בגלל חשבונות שיש לו, שמגיע דווקא למשפחה הזו, את הילד הזה. זה תיקונים. עכשיו, יש תיקונים, זאת אומרת, לפעמים משפחה יכולה לקבל ילד, מסכן לא מרגיש טוב. למה שהם הורידו את הדווקא את הנשמה הזו אצלהם? למה דווקא אצלהם? חשבונות שמיים. רק מה, לפעמים על ידי מעשה חסד גדול, הקדוש ברוך הוא יכול לשנות הכל.
יכול להיות מאוד, מה אני רוצה לומר לך? יכול להיות מאוד שהילד הזה, רגע, החיים שלו נקצבו עד גיל 8. מראש, יחיה בגיל 8. מה זאת אומרת חשבון אחר? אוקיי, אלמנה, זאת אומרת... הקדוש ברוך הוא נותן, אם אני אסיים אולי תביני. נותן לי מכה, ואחר אומר, וואו, נתן לי, אני אתן לך משהו שאת תרפא, אוקיי? אז למה, תרופה, אז למה הקדוש ברוך הוא נתן לה שהבן... הקדוש ברוך הוא זה הדרכו, אני אמרתי, אני... הוא רצה את הפתח. הקדוש ברוך הוא, הוא ימחץ והוא ירפא, תקשיבי. הקדוש ברוך הוא ממית ומחיה. תקשיבי טוב, הקדוש ברוך הוא ממית ומחיה. צריך לדרך אגב הפוך, מחיה וממית. אבל זה לגבי זרע, שקודם כל מת, אחר כך, לא משנה. הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי, אני אמחץ וארפא. יש לקדוש ברוך הוא הרבה חשבונות בשמיים. אבל הרבה פעמים הוא נותן, לפעמים יש גזרה שלא אוכל לשתות, אבל הרבה פעמים הוא נותן גם אפשרות לשנות את הגזרה. דוגמה, יש ילד שצריך בגיל 8 לא עלינו למות. הוא צריך לרדת דווקא למשפחה מסוימת, כי זה גם התיקון שלהם, בסדר? במהלך החיים האלה הוא נותן להורים פעם, אולי פעם אחת רק, הזדמנות להציל את הילד. והאלמנה הצליחה, עמדה בניסיון. זה קורה כל הזמן להרבה מאוד אנשים. כשבחור הוא לא חייב לעשות את זה. הוא לא חייב לתת אפשרות לאף אחד. הוא לא חייב להם. זה היה חשבון אחר. למה השם עשה לה את זה? כיוון שהיא הייתה בעלת חסד גדול, היא עבדה על המידות שלה, היא הייתה צדיקה גדולה, אבל מזומן לילד שימות בגיל 8. השם בבית דין שאמר לה, אומר, תשמעי, נכון, אלה זה צריך למות, אבל בואו נדון מחדש, בואו תראו איזה... היא הייתה צדיקה מצד עצמה, הרי הקדוש ברוך הוא, למדנו כבר, שלח אותו דווקא לאישה הזו, כי היא מצד עצמה הייתה ראויה לנס. אז בזכות זה שהיא עשתה עוד איזה צעד אחד של חסד כזה שהיא יכלה למות ממנו. אבל היה לי יראת שמיים גדולה, הצילה את הילד שלה. יכול להיות שבלי זה הילד היה מת. אף אחד לא היה עוזר לו, ומה שהיה נקבע, נקבע. מי מראה? אם זה היה גוי, דרך אגב, זה לא יכול לקרות. מי מראה שזה היה דווקא תרגיל של אלוהים לעשות לו, על מנת להוציא ממנו את מפתח הגשר? נכון, זה חלק מהפה שאומרים שזה מה שהיה. אבל זה... אבל רלי, זה הרבה חשבונות ביחד. הקדוש ברוך הוא רואה, עושה הרבה הרבה תכנונים. דוגמה, אומרים שעם ישראל התגלגל למצרים ובגלל האחים שעשו ליוסף. בסדר, כולם מכירים את זה, נכון? אבל הקדוש ברוך הוא כבר אמר לאברהם אבינו, עבדום ועינום 400 שנה. אז היה צריך לקרות מתישהו. בין אם האחים יזרקו אותו לבור, או בין לא יזרקו אותו, רק מה? הם מגלגלים חובה לידי חייו, אם לא אצלהם היה, אם הם לא היו עושים את זה, אז זה קורה בדרך אחרת. יש דברים קבועים שצריכים לקרות במהלך ההיסטוריה, שצריכים להתגלגל למצרים, וזה שיהיה מלך, וכך וכך יקרה. הרכבת נוסעת, אתה יכול לקפוץ בכל מיני תחנות. זה חשבונות שמיים, זה נסגם בינתנו, תבין שאתה לא מבין. אבל תדע שיש מישהו שמנהל את העולם. בסדר? זה מה שאני מנסה להביא פה. רק אני קם ממש שלוש שורות. למדנו על עניין של הפרנסה, שלא להתפעל יותר מדי מהבוסים ואלה. לא צריך להתנגד להם, לא צריך להראות להם פנים זועמות. אלא מה? הבוס שלך הוא רק צינור. הצינור הזה נסגר, השם יפתח לך צינור אחר, אל תפחד. ואם הוא לא היה משיג את פרנסתו על ידי האמצעים שהוא עוסק בהם, יחשוב שאולי פרנסתו ליום זה כבר נמצאת אצלו עוד מקודם לכן. זאת אומרת, אדם אומר, כמה אני שולח בידים לא הולך לי. כמה אני עושה זה לא הולך. אולי מה שמכתוב לך השנה שאתה עשה כבר עשית. אז מה אתה משתולל? אתה תעשה השתדלות. אל תשתגע. אבל אנחנו תמיד רוצים עוד. כי אנחנו מלחיצים את עצמנו והוא צריך לתחתן וזה צריך לימודים. איך אני אעשה? מה שיש לי הולך להיגמר כבר. אלא שמחוסר התבוננות הוא לא הבחין בה. או שאולי הפרנסתו תבוא אליו בדרכים אחרות. אני לא אעריך בזה. בצורה של עניין בשלושת השורות האלה שקראנו. זה, אם אדם עושה השתדלות והוא מקבל מה שהוא מקבל, יגיד תודה לקדוש ברוך הוא ולא יבכה על מה שיש לו, כי יראה שמה שהשם נתן הוא זה שמנהל את העולם, הוא יודע מה הצרכים שלך, הוא לא ימנע ממך, ולפעמים השם מושך אותנו עם אף עד רגע האחרון או שני האחרונה. למי זה לא קורה כאן? ואנחנו מסתכלים אחורה, אנחנו מתביישים, איך התלוננו, אומרים לסוף השם סידר את הכל. אבל זה שוב עוד מבחן שהשם מעביר אותנו, שלתת לנו שכר, שלא יהיה לנו
לחם של בושה, נעמה דקיסופה. אנחנו נעצור כאן, ובעוד שתי דקות נמשיך את השיעור, החלק הבא של ממש 15 דקות, שלומית בונה סוכה, מאת הרב נקש.